טונטונת. כן, זה קשת גדולה, ואת רואה את הסרט. ככה את היית פיץ כאלה קטנה. פעם שנייה שאנחנו פוגשים אתכם. אנחנו מאוהבים בכם, רק ראינו אתכם, אנחנו מאוהבים בכם. עשו לכם עכשיו בדיקת סוכר ואתם בסדר, דקרו אותך ברגל ואת בכיר. והנה באופק אפשר לראות גם את ליה. רגע, עכשיו אנחנו מתמקדים לשי. נכון, סליחה. חלוקת תשומת לב. שי פתחה עכשיו קצת את העיניים, אבל היא סגרה חזרה. נראה לי שאת מתחברת אלינו סך הכל. הרמנו אתכם קודם והייתם ממש רגועות. קטנטנונת. ואת מאוד אוהבת לישון עם היד למעלה, כי הורדתי לך אותה והעלית את החזרה למעלה. אנחנו נעבור לליה. אחד עם השמיכה בטוח עברה תינוקלים. כן, נראה לי סמיכות. תינוקלים, ובכלל, גלים פה, הכל קובע, גלית, הדודה שלך, הייתה מתפחלצת אם אתה רואה את זה עכשיו. זה נראה לי סמיכות סקאביס בצבא. ואנחנו דאגנו, נשים אתכם אצלנו על המיטה עם הסדינים שלא נראה לי שזאת הבעיה. בואו עכשיו נעבור לליה. חמודה. פעם בכיכובי, לא ניקח את זה. את הזה. של המצלמה. זאת ליה קטנה, שרק היום החלטת על השעה שלה סופית. קודם הדילמה הייתה בין אלה לליה. נכון נכון שליה הרבה יותר טוב מאלה. אני התנדדתי ביניהם, אהבתי מאוד את אלה, אבל ליה בירן יש משהו של כוסית. והיא כוסית. ואיזה כוסית את? חתיכה. שפה. בקיצור מדהים מאוד לפגוש אתכם. יש לך סנטר כפול, ליה. אני מקווה שתדעי מה לעשות איתו. דייט השני איתכן היה טוב כמעט כמו הראשון. כמו הראשון בעצם. כן, אפילו יותר טוב. כי הרמנו אתכן. נכון. ולהרים על שדייט שני זה יפה מאוד. איזה בובה. טוב, אנחנו נקרא פה לפני שהעיפו אותנו, אני חושב. אבל נעשה מספר קלוזאפים נוספים. מה סרט אומנותי?